נדבר עכשיו על מסיבת העיתונאים, לא של האוצר, אלא של אבי דיכטר, ונצרף אלינו את חבר הכנסת עתניאל שנלר, וקדימה, שלום לך. שלום, שלום. אני גם האזנתי קשב רב על האייטם האחרון, על השיח הזה, ואם מותר לי ויורשה לי, אני יכול לומר שאם ימשיכו לחפש בכל דוח מבקר המדינה, ואני אומר את זה כחבר ועדת ביקורת המדינה מאז 2006 עד לחודשים האחרונים, לא מה הבעיה, אלא מי אשם. אם ימשיכו לעשות שיפוט, צריך להיות עובדים עם מבקר המדינה, הוא הצביע על מה הבעיה עוד לפני השריפה, ופשוט לא צריך לומר את הדברים לאשורה. רגע, זה צריך להיות או, זה לא יכול להיות גם וגם. מבקר המדינה איננו שופט, נקודה. הוא שופט. הוא לא שופט חוקר בתפקידו. לכן ראוי לבחור מבקר המדינה שבהגדרתו איננו שופט. כי זה לא תפקיד ביקורת המדינה, זה עירוב רשויות. בקיצור, אתה תצביע נגד אני אצביע נגד כל שופט יהיה אשרי, אני לא יודע מי זה שפירא, לא יודע מי זה. זה השם לא יודע, שעלה. ראיתי גם בעיתונות. לא יכול להיות שופט בתפקיד שאיננו שיפוטי. אגב, אם נחשוב יותר לעומק, האם באמת שופט היה מעז להזמין את הנחקרים, עדים, לראיין את הנפגעים, להפעיל את התקשורת, ואז לתת גם גזר דין? הרי זה נשמע אפילו לא ברפובליקת בננה. זה הולך להיות בחוק? אתה הולך... לא צריך חוק, צריך common sense, אנחנו רוצים לתקן את הליקויים, אנחנו לא רוצים לראות את העניינים. לא נפתח את הדיון עכשיו מי יהיה המבקר הבא, למרות שזה דיון מעניין מאוד, אבל מי יהיה יושב ראש קדימה, זה הדיון שלנו עכשיו, ובעניין הזה יצטרף... עוד חודש וחצי. היום הצטרף באופן רשמי למרוץ אבי דיכטר, הוא כבר הודיע שהוא יתמודד, אז היום הוא עשה את אותה הכרזה על ההתמודדות, עם מוטו די מקורי, בוא נאמר בקדימה, אם מופז אומר מנסה למצב את עצמו כראש ממשלה לעתיד, לאחר הבחירות, וליבני אומרת זה או אני או ביבי, ממש כמו שזה היה בבחירות הקודמות. אצל דיכטר, אני נבחר והולכים למשא ומתן קואליציוני. האמת היא, אני שמעתי את זה וחשבתי שאני לא שומעת טוב. הנה, את רואה את הסיסמה מולך. ישראל צריכה את קדימה בקואליציה, וזה מה שיקרה. למה הוא לא רץ בליכוד? או שזה רק השלב הראשון לפני שהוא כאילו... כי הוא לא ייבחר ליושב ראש קדימה, ויכול להיות שציפי לבני תיבחר עוד פעם, ואז הוא אמר שלא בטוח שהוא נשאר בקדימה, אז הוא כבר מכשיר את הקרקע. אז זהו, סימני שאלה סביב העניין הזה. תראי, הוא היום סירב שוב פעם, כאשר שאלו אותו אם ציפי לבני תיבחר ליושב ראש קדימה, אז הוא אמר את מה שהוא אמר גם בפעמים קודמות. הוא לא אמר שהוא פורש, אבל הוא אמר אני אעשה הערכת מצב ואשכול את צעדיי. אני כבר שמעתי אותו אומר דברים גם יותר מפורשים בהקשר הזה, שלא בטוח שיש לו עוד מקום בקדימה. הוא מקלקל קצת למופז, כי הוא הולך על אותו אלקטורט של מופז. אבל לכיוון אחר לגמרי. אני חושב שמה שאומר אבי דיכטר זה מה שחלקנו אמרנו מיד אחרי הבחירות, שמפלגה גדולה כמו מפלגת קדימה, כמפלגת מרכז, לכאורה, חייבת להיות ולהשפיע על מה שנעשה בממשלה. נדמה שבאולפן הזה דיברנו על זה הרבה פעמים, על דרישתי אז להיכנס לקואליציה. אתה מעביר את התמיכה שלך ממופז לדיכטר? שאלת אותי על דיכטר, מה הוא אמר? לא, אז עכשיו אני שואלת אותך... אמר דיכטר שהוא חושב שצריך להיכנס לממשלה מיד אחרי הפריימריז. אמר מופז, אמר מופז, אני מתמודד לכיוון אחר, אני מתמודד מול הממשלה הנוכחית, משום שלדעתו, אוטוטו ישנם בחירות. אמרה לבני, אני מתמודדת על השמאל, טוב, עכשיו תצא מכובע הפרשן. על מנת לנצח את, איך קוראים לו? לפיד. אוקיי. אני ראש השמאל, נזכרתי. כן, נכון. אז זה בעצם שלושה מישורים שונים. אז אני שואלת אם אתה מעביר את התמיכה שלך, אז אני שואלת שאלה נורא נקודתית, האם לאור הדברים שאומר דיכטר, הוא אמר את זה הכי מפורש שאפשר, אתה מעביר את התמיכה שלך ממופז לדיכטר? יש כאן שתי שאלות, אמיתית. שאלה אחת. ואני אגיד לך מה, התשובה יכולה להיות או כן או לא. או אולי. התשובה האחת, מופז עוסק הרבה מאוד בעומק האידיאולוגי לאן קדימה, מהי קדימה. דיכטר אומר, אני לוקח את העומק האידיאולוגי שהיה פעם בקדימה, ואני אומר לממשלה, בואו נשתמש איתו לחזק את הממשלה. או אז נמתין כולנו עד 27, נדמה לי לחודש, ונראה מי ייבחר. אני לא יודעת, אני האמת היא די מופתעת, אני הייתי בטוחה שאתה תומך מופז אדוק, ועכשיו אני מגלה או שאתה מתלבט, או שהעברת את התמיכה שלך, ואתה לא רוצה לגלות לנו. אני מזוהה, נכון להיום, עם מחנה מופז. אני אהיה מזוהה עם מחנה מופז עד סוף, איך זה נקרא? פריימריז. אחרי שגמר פריימריז, אם מופז ינצח, או אם ציפי תנצח, יהיה לכך השלכות לגבי תפיסת עולמי. כן, אמרת שלא בטוח שתישאר אם ציפי לבני תישאר, אם היא תיבחר, לא בטוח שתישאר בקדימה. אני אבקש לפרוש, אם ציפי לבני תיבחר, אני אבקש לפרוש, משום שאני חושב שזה לא יתאים לי מבחינה אידיאולוגית, הכיוון של ציפי לבני. אתה תפרוש גם מהכנסת?
לא יודע, נראה, נשקול את הדברים. כלומר, אני לא קיבלתי עוד שום החלטה. אם היא נבחרת שוב ליושבת ראש קדימה, אתה מתפטר מהכנסת? לא, זה לא אמרתי. יכול להיות שאני אבקש לצאת בסיעה עצמאית למשל, כמו שביקש אלי אפללו, כמו שביקשו אחרים, ואני בתוכם בעבר. הדברים בהחלט אפשריים מבחינת החוק. לא צריך לעשות כאן גרזנים. ברור לי שהדרך של ציפי לבני, כדרך מאוד חשובה, מאוד ראויה לשמאל הישראלי, הלא הולך עם, לא רוצה להגיד מה לא, בוודאי זה לא מתאים לי. טוב, אני לא שמעתי דברים ברורים לגבי דיכטר ומופז, פה זה נשאר מבחינתי לפחות עמום, לא אמרת. שיתוף פעולה ביניהם להיכנס לממשלה, מיד אחרי הפריימריז. אז עכשיו אני רוצה לשאול אותך, כיוון שהם מתמודדים פחות או יותר על אותו קהל בוחרים, כלומר, הם שניהם אופוזיציה ללבני ומביעים עמדות אחרות בכל הנוגע. קואליציה לקדימה, אני מבקש ממך. טוב, בסדר, אמרת את זה איך שאתה רוצה. זה עניין של אסטרטגיה, בסוף דיכטר יחבור למופז, ובגלל זה שנלר לא רוצה לשנות את העמדה המקורית שאיתה הוא יצא לדרך? הוא הבהיר כמה פעמים, גם בעבר לפני שהוא הצהיר על ההתמודדות הרשמית, אחרי שציפי לבני הצהירה על הקדמת הבחירות, הוא הבהיר שהוא מתכוון לרוץ, ומתכוון לרוץ עד הסוף. עכשיו, אנחנו זוכרים איך זה נגמר בפעם הקודמת. דיכטר קיבל אחוזים בודדים, והפער, אבל הרבה יותר קולות מהפער בין לבני למופז בסופו של דבר, 130 קולות, או כמה שזה לא היה. אז בסופו של דבר, אני מניח שיהיה איזשהו לחץ על דיכטר, אבל נראה, הוא בדרכו עצמאית, את רואה את זה גם, רואים את זה גם בחודשים האחרונים, הוא משתף פעולה עם מופז, אבל הוא הולך באיזושהי דרך עצמאית, גם בתוך קדימה, גם בביקורת שלו, כלפי ציפי לבני, שהוא עשה בחודשים האחרונים סביב ענייני מנהל בתוך המפלגה, כך שהלחץ יגבר, ההחלטה היא כביכול סופית, אבל יכול להיות שהיא תהיה פתוחה לשינויים לקראת מועד הפריימריז, אבל מה ששנלר מצביע פה זה על איזשהו כיוון, ביום שאחרי, קדימה לא תישאר עם 28 מנדטים, כלומר, יהיה פיצול, כלומר, אתה כנראה, או שלא תישאר בכנסת, או שלא תישאר בתוך קדימה. זה לא רק השאלה שלי כחבר כנסת. אני חושב שקדימה תכריע באמת לאיזה כיוון היא הולכת. ובהכרעה הזאת יהיו אנשים מתוך קדימה, וזה לא אדם אחד, שלא בהכרח יוכלו להמשיך ללכת אותה כברת דרך. אני יכול לדבר רק בשמי. אם ציפי לבני תנצח, אינני רואה את עצמי, יכול ומסוגל להמשיך במערכת שהיא תנהיג, עליו שבאופן אישי אני מעריך מאוד את ציפי כאדם. אוקיי, עכשיו... לבני גם עצמה אמרה דברים, לא את הדברים ככה בצורה כזאת ברורה, אבל איזשהו נוסח מרומז על אפשרויות שהיא לא תישאר. היא לא הסכימה להתחייב, להישאר בקדימה. היא גם אמרה דברים יותר ברורים, היא אמרה מי שרוצה ללכת שילך, גם את המשפט הזה שמענו. לא, ולא הסכימה להתחייב. אנחנו רוצים לראות אותה עומד במבחן כשיבקשו ממנה לעזוב, שהיא תגיד מי שרוצה שילך. נראה אותה, היא לא תעמוד במבחן הזה. כמו הרבה מבחנים שהיא לא עומדת, גם בזה היא לא תעמוד. אוקיי. נראה. דווקא נשמע מעניין, מה? פשוט לגמרי. אם היא אומרת, כל מי שרוצה לעזוב, שיעזוב, אני אראה אותה, שמי שירצה לעזוב, היא תגיד לו, בבקשה, קום ועזוב, נראה אותה עומד בזה, אם היא תנצח. אוקיי. חברי כנסת שהולכים עם דיכטר? הוא עצמו. התחלת רשימה ארוכה, אני חושב שבזה גם מסגרת הרשימה. אין אף חבר כנסת שהודיע שהוא... נכון, תראי, אולי חבר הכנסת שנלר יצרף יותר מאוחר. אני הערב נמצא בכנס של מופז. שלא תתבלבלו. טוב. אבל כרגע זה הוא עצמו, גם היום, כאשר שאלו אותו, זה הוא לבדו, פרש בודד, אבל הוא עשה את זה גם בפעם הקודמת. זה לא התמודדות ראשונה של דיכטר, הוא מכיר... הוא ראוי מאוד. הוא ראוי מאוד. כן. אני רוצה להודות לך, חבר הכנסת עתניאל שנלר, ולשאול אותך מה לגבי שטרית. הוא עוד לא... עד מתי בכלל הוא יכול להודיע, אם בכלל? אני חושב שהשבוע הקרוב זה המועד האחרון, אם אני לא טועה, להודיע. הוא עדיין מתלבט, אנחנו זוכרים את ההתלבטות שלו כבר מהרגע שלבני הכריזה על התמודדות. אני מניח שהדברים נסגרים גם עם מחשבה שלו וגם עם התייעצות עם אחרים. שוב, כמו דיכטר, אם הוא לא יתמודד, סביר מאוד להניח שהוא יעביר את התמיכה למופז. או ייגש להתמודדות ויחליט באמצע הדרך לעצור את ההתמודדות. גם זה אפשר. אגב, הוא יותר נוטה, אם ככה הערת את ההערה הזאת, הוא נוטה יותר לכיוון של ציפי לבני, או למי הוא... ודאי שלא. אני לא מעריך ככובע של פרשן, שמאיר שטרית מתכוון או יכול או מסוגל להמשיך עם ציפי לבני אחרי ההיסטוריה הקצרה, הלא יפה כל כך בתקופה האחרונה ביניהם. טוב, תודה רבה לך חבר הכנסת שנלר. מילה אחת על השר וילנאי. השגריר וילנאי. השגריר, נכון, צריך להתרגל לתואר החדש שלו, שגריר ישראל בסין. הלך הכי רחוק שאפשר, מה שנקרא.
היום אושר המינוי שלו פה אחד בממשלה, הוא יפנה את מקומו. לכנסת ייכנס שכיב שנאן, אנחנו זוכרים, הוא הבא בתור ברשימת העבודה לכנסת, נכון, אבל הוא מצטרף לסיעת העצמאות. הוא יכול להתמנות לשר? לא. עינת וילף יכולה להתמנות לשרה? תראי, הוא אומר, בינתיים הוא שומר על עמימות בעניין הזה, אם הובטח לו משהו או לא הובטח לו משהו. הוא מצטרף לדרכו האידיאולוגית של אהוד ברק, שהוא תומך בה בכל לב, ובכל מקרה בממשלה מתפנה תיק. ונראה מי יתמנה במקומו של השר וילנאי. כן. תודה רבה לך, עדי. עכשיו אנחנו חוזרים לעניין ההסתדרות והשביתה שנגמרה